היי חברים, עוד תוכנית של ישראל בידור מתחילה, והיום לי אלי חוגגת יום הולדת עם כל הסלבס הכי חמים בארץ, חוץ ממי שמפורסמת אחת שלא הגיעה לאירוע, וגם האקסיט של עומר אדם, רומי אפרון, מתראיינת וחושפת אצלנו הכל בפעם הראשונה. פתיח ומתחילים. חברים, כיף שהצטרפתם לעוד תוכנית של ישראל בידור ביוטיוב, והיה גם לג'ורדי ג'ורדלי שעומדת לידי היום כמו טכנאית מטוסים. תגידי, מה קורה עם הלוק הזה, ירדן? דוד, לגלול ולמצוא זה עבודה טכנית לא פשוטה. אז ספרי לצופים שלנו מה גלעת ומצאת. את יודעת, אומרים שאת גוללת ומוצאת מושלם. אני שומע, כנראה שהוא יודע, דוד. אז קודם כל, גללתי ומצאתי בצורה מושלמת שאנחנו מחלקים חמישה כרטיסים זוגיים לפסטיגל 2019. שווה. כן, אתה רוצה לבוא איתי? יש מצב, אני צריך לחשוב על זה. כל מה שצריך לעשות זה לכתוב לנו, פשוט כאן בתגובות, למה דווקא לכם מגיע, דוד, תהיה יצירתי, אולי גם אתה תזכה. מדהים, תגידי לנו מה עוד גללת ומצאת. אז יופי ששאלת, כי אני גללתי, וגללתי, וגללתי אלפי סטוריז מיום ההולדת של ליאל אלי, ולא מצאתי את שירלי לוי. את שירלי לוי? כן, כן. מה זאת אומרת? בוא נתחיל מההתחלה. ליאל אלי חגיגה מולדת 23, מלאה סלבס, כוכבי רשת, ממש מעט בד יחסית לעונה. כן, אבל האמת שהשמלה הייתה יפה. היסטרית. בקיצור, כולם הגיעו לאירוע, יעל של אביה בנזיני. אבל החברה, הקולגה וכוכבת הרשת הקוראת שירלי לוי, דווקא נפקדות וטסה לברלין עם חברים. אוקיי, תגידי, זה קשור לפיצוץ המתוקשר שהיה ביניהם בחודש שעבר? את יודעת, כאילו, אני רק אזכיר, שירלי לוי העלתה הרי סטורי להגני, שכנראה כוון לליאל, וליאל בתגובה, טענה ששירלי מעתיקה ממנה תוכן. כן, תראה, לפי דעתי, המלומדת. את מאוד מלומדת. חד משמעית. ליאל בכלל לא הזמין את שירלי לאירוע, ואתה יודע, הם היו חברות טובות. כן, קצת עצוב מה שאת אומרת. ובכל זאת, התקשרתי לליאל לקבל את תגובתה. למה דוד? ומה הייתה התגובה? כי כזאת אני מקצוענית. נכון, לגמרי. וזה מה שהיא מסרה. אני מעדיפה להגיב על מי שהגיע ולא על מי שלא הגיע. וואי, איזה שייד. ואתה חולה על שיידיות, ואני אשמח לעשות סולחה בין השתיים, ואני עוד אעשה. מה, כמו שרצית לעשות בין אופירה לאייל? בול. טוב, לא תשאל אותי מה עוד גללתי ומצאתי. מה עוד גללת ומצאת מושלם, ירדן. אז ככה, הכדורגלן ירדן שואה, והדוגמנית מאיה קיי, נפרדו את זה, אנחנו כבר יודעים. מה, הם נפרדו? רק לפני שבועיים הם העלו את התמונה הזוגית הראשונה שלהם. כן, דוד, החיים דינמיים, מה קרה? בקיצור, אחרי קשר של חודש-חודשיים, הזוג הפוטוגני והצעיר להחריד הזה, מפריד כוחות, ועכשיו, כך גללתי ומצאתי. כמובן, ירדן החליט להגדיל בשקל 90 וגם להסיר עוקב מהאקסיט. ומה עם האקסיט מאיה? היא גם הורידה לו? נכון, עכשיו היא עוד עוקבת וגוללת. וכנראה מוצא. אם יש למה. אבל איך תדע, החיים דינמיים כאלה. תגידי מה עוד הבאת לנו, ג'ורדי? אוקיי, ולגולת הכותרת של היום הזה. אתה זוכר את רוני מהפיג'מות? מי? השחקנית אלי קרן אסף? כן, רון כפליץ. דוד, זאת שפתחת לה מון מריצים באינסטוש. רון כפליץ, we love you. זאת ששיחקה בסדרת הקלט מתחילת המילניום הפיג'מות. מסתבר שהיא כבר בת 13. איזה מזל. והיא הפכה לפני שבועיים לאימא טריה לבן בכור. די, את צוחקת, בת כמה היא? היא בת 29, דוד, וגרי מהמבוגרי כבר סבא לה, היית מאמין? סבא לה, יו, אימא לה, אני ממש מרגיש זקן, ירדן. מלא, זו בדיוק המילה. טוב, אז המון מזל טוב לאלי קרן אסף, ועכשיו בואו נעבור לאייטם הבא שלנו, האקסיט של עומר אדם, רומי אפרון, שהייתה גם חברתה של שירל טולדנו. והנוכחית של עומר אדם. בדיוק, היא פתחה חנות פופ-אפ למותג של הרומיז, ודיברה איתנו על הכל, כולל הכל, אז בואי פשוט נראה. חברים, אני פה עם רומי אפרון בהשקה של הפופ-אפ שלה, רומיז. שלום, ברוכים הבאים לפופ-אפ שלי. מה הולך פה בעצם, ספרי לי? אוקיי, אז בגדול יש לי אתר, אותו אופנה שנקרא רומיז. פתחנו פופ-אפ לשבועיים בקניון גינדי. יש לנו איזו פינה חדשה רק לי ולך. מה שהולך לקרות זה כזה דבר. אני הולכת להראות לך תמונות של כל מיני סלבס. את הולכת בעצם לדרג לי אותם ולהגיד לי אם הם לבושים פרש או טרש. נתחיל עם אופירה הסייג. כבר אני אוהבת את זה, אני אגיד לכם למה, כי אני אוהבת צנוע. אוקיי, אז צנוע זה כבר חושני בעיניי. הצבע צהוב אני קצת פחות מתחברת, אבל הלוק איתנו פרש. אז את נותנת פרש? יש! יאללה צניעות. עברנו לשי מיקה בסמלה סגולה סטנית. קודם כל שי איסטי ברמות. מה אני אעשה? אני אומרת האמת. רק אהבה, מפיצה וייב טוב לכולם. כי שי סטייל, שי לובשת הרבה פעמים רומיז, כאילו אין, הדברים מסביב עליו. תראו איך היא מרימה למותג. אהבתי מאוד, את הצבע פחות, סגול אני פחות. אבל סגול זה היה הצבע לעונה. טוב, עברנו הלאה לשירל טולדנו. איזה תחפושת. טוב, תחפושת ממש, באמת, יפה מאוד. הבטעתם אותי, הבטעתם. אבל יפה מאוד. ופרש או טרש? ניתן לה פרש. עברנו הלאה לאדל בספלו. בוא נהיה כנה. אני פחות מתחברת ללוק הזה, כן, אני אומרת האמת. אוקיי, אז היא מקבלת. טרש, אדל, אני אוהבת אותך, סליחה, אבל אני פחות אוהבת ללוק. עברנו הלאה למיסטר אדם. אוקיי, הלוק שלו קצת פחות, כאילו חלוק זה קצת פחות פרשי, אז... כאילו פחות לצאת מהבית, אנחנו אומרות. לא יוצאים מהבית בחלוק, על זה אני מסכימה איתך. פחות. לבית זה פרש, לחוץ זה טרש.
חבר, ביי ביי. רומי נסט בלוק. טרש. תסכים איתך על זה. בן אל תבורי. אני לא הייתי לובשת את זה, אבל הוא מביא משהו מיוחד שאני אוהבת את האנשים שמביאים דברים מיוחדים. אז הלוק הוא לא פרש, הוא לא פרש, הוא טרש, אבל כל הכבוד על זה שאתה מביא דברים מיוחדים, מוערך. בגלל שהיית חמודה ויצאת איתי פוליטיקלי קורקט, אני רוצה לתת לך בעצם ככה הזדמנות שנייה. אוקיי. אני הולכת לשאול אותך שאלות. וואי וואי וואי. תעני עליהן ותקבלי גם עוקב מישראל בידור. מהמם. יאה. השאלה הראשונה היא כזו. למה בעצם האקס המיתולוגי עומר אדם מחק את התמונות המשותפות שלכם מחשבון האינסטגרם שלו? את האמת שאת השאלה הזאת יותר צריכה לכוון אליו, כי אני עוד לא מחקתי, אבל תראי, כל אחד ממשיכה לעבר המון המון זמן, כל אחד ממשיך בחיים שלו, הוא בזוגיות חדשה, הוא התקדם, אז את יודעת, כל אחד עם הבחירות שלו. ואת מאחלת אותו מלא בהצלחה בזוגיות. מלא בהצלחה ושיהיו מאושרים, באמת. אוקיי. והשאלה האחרונה שלנו להיום זה, מה בעצם את יודעת על עומר אדם שהעם לא יודע? ישן, שמי, עבר המון המון זמן, אני קצת בעייתי לי. סבבה, טוב, עכשיו אנחנו יכולות לגשת קצת, להסתכל על בגדים מהממים, כי הקולקציה פה. בואו נלך לראות, תודה רבה רומי. תודה רבה. מחזירה את השידור אליכם. אוקיי, תודה רבה, ועכשיו נעבור לקבינט הלרלרנים הצהובים שלי, שחוזר אחרי שבועיים של הפסקה, מה קורה לרלרנים? ואיזה קבינט יש לנו כאן היום, אימאלה. טוב, האמת שיש לנו היום הרכב מרגש במיוחד, כוכבת גולדסטריות לי ברקוביץ, הנזיגי שלנו, והזוג הנשוי, אלעד וליהי לוי. לוי, בבקשה. אלעד וליהי לוי. לי זה סבבה שהורדתי לך את הבנים, כן? פשוט צועד בגלל החתונה וזה. מאמי, בגאווה, מאמי, בתשוויצי. אני לוי. טוב, אז בגלל שכולכם חדשים פה, אני אסביר את חוקי הקבינט. יש לנו שלושה נושאים ורק דקה וחצי לכל נושא, ואני מבקש לא להתווכח עם הבאזר. סבבה? לי, את יכולה להשאיר לו את הכלבה והוא ייתן לך עוד איזה רבע שעה. טוב, אז נתחיל מהנושא הראשון. לי ואלעד, אני בטוח שיהיה לכם הרבה מה לומר בנושא. הסלבס מוכרים את הפיד שלנו ומפרסמים. משאילים. משילים. טוב, כוכבות כמו עדן פינס ודנה זרמון לא מעלות תמונה שאינה ממותגת, וסלבס אחרים מפרסמים מותגים שנראה שהם נוגדים את התדמית שלהם, למשל שני גולדשטיין שפרסמה פיצה כשהיא בעצמה לפחות הייתה טבעונית. אז תגידו מה אתם אומרים, יש עוד משהו אותנטי בכלל בפיד של המפורסמים, איפה עובר הגבול? היום אפשר להגיד, נראה לי רק ג' יפית היחידה שאנחנו יכולים להאמין לה היום. כן, ולכל המפורסמים שמפרסמים דברים ממומנים בסטורי שלהם וכאלה, את כבר לא מאמינה? לא נכון, לא מדויק. קודם כל, אני חושב שזה סבבה לגמרי שעומרי ונתן. זהו, כן. לא, לא, לא מדויק לחלוטין. קודם כל, זה שעומרי ונתן פרסם מותג לאנשים, זה נורמלי לחלוטין. אם אתה רוצה לפרסם צעצועים, אתה תיתן לילד לפרסם, או למישהו שעוקבים אחריו ילדים. אוקיי. אחרי עומרי ונתן לא עוקבים בנים. רק בנות. עוקבים בנות. עוקבות בנות. זאת אומרת שזה נורמלי שהוא יפרסם מותג של בנות, כי זה יותר יעיל ללקוח. עכשיו, אני חושב שהוא די מאמין במוצר, והוא הולך עם בחורות שמשתמשות בקוסמטיקה. אוקיי, אבל רגע, אני חייב להגיד לכם... מאמין במוצר, או ששאתם לא מקבל ממנו כסף. אלעד ולי, אתם כוכבים שמוכרים בעיקר בקרב ילדים ונוער, וממש לפני שבועיים פרסמתם משקה אנרגיה באינסטגרם של אלעד, שבו הוא נגיד לא כל כך תואם לילדים. אז תגידו מה לכם בנושא. לדעתנו בנושא הוא קודם כל שהקהל שלנו, לאחר פירוט שעשו לנו לפני שלושה שבועות, רוב הגילאים שלנו מעל גיל 18. אז קודם כל אנחנו, קודם כל בעד לפרסם דברים בריאים ככל שניתן. אבל בסופו של דבר אנחנו צריכים להתפרנס. זהו, חבר'ה, זה הפרנסה שלנו, זה עבודה. הקהל צמא לתוכן, הוא רוצה שאנחנו נצלם סרטונים ונערוך אותם ונצלם פרסומות ונעשה סרטים וסדרות ונכתוב ונשקיע בעולם הזה. אז אנחנו לא יכולים פתאום לצאת בבוקר חלק עיתונים. נכון, אבל רגע, יש לי שאלה ללי. תגידי, יש מצב שהציעו לך משהו ממומן באינסטגרם שאמרת עליו, את זה אני לא עושה. לא, עדיין לא. אני גם חושבת שהם יודעים לא לפנות אליי בנושא הזה. אני בחיים לא אפרסם משהו שאני לא מאמינה במוצר, או משהו שנגיד, כמו שאמרת, לפרסם פיצה, שאני בכלל טבעונית. כן, אבל איפה האמינות של המפורסמים? את יודעת, נגיד שני גולדשטיין, שהיא חמודה ומעניין... אני לא חושבת שהיום זה מעניין מישהו להיות אמיתי, אני אגיד לך את האמת. אני באמת חושבת ככה. זה מה לעשות, זו פרנסה, קודם כל, א', ב'. לא חושבת שלמישהו משעמם והוא קם בבוקר, טוב. אנחנו חייבים להמשיך לנושא הבא שלנו, היה באזר לי, זה חלק מהפורמט פה. אז לא לפנות אליי. שתדעי שיש כאן... אבל הנושא הבא הוא קשור אלייך לי, אז נתן לך לדבר ראשונה. בנים ובנות של מפורסמים, לי, את משתתפת בתוכנית הזו קוראים ריאליטי, גולדסטריות, שם סיפרת לראשונה על הרגע בו אבא של אחי אייל ברקוביץ' עזב את הבית בעקבות רומן, ואת לא הבת היחידה שחשפה את הסיפור המשפחתי שלה. יש גם את בן אל תבורי, שדיבר על כל היחסים המורכבים שלו עם אבא שלו. בדיוק, ויש גם את עדי שילון, שגם פתחה את כל הסודות שלה.
המשפחה שלה במחוברים בזמנו. אז תגידו מה אתם אומרים, האם דור ההמשך מוכר את הסודות המשפחתיים למצלמות? מוכר. או שככה זה כשאתה גדל עם הורים מפורסמים, הכל בחוץ גם ככה. מוכר זה מילה ממש קשה. נכון. אני לא מוכרת את עצמי. אז בואי תסבירי. סיפרתי את הסיפור האמיתי שלי, של המשפחה. מרגש מאוד אגב. יש כאלה שכן בוחרים לשתף אותו, ויש כאלה שבוחרים לא לשתף אותו. אני בחרתי כן לשתף ממש את כל הסיפור, מי שיודע ומי שלא. אבל למה? אני מנסה להבין, באמת, ההורים שלי לא מוכרים. ואני לא רואה את עצמי בחיים, אומר על אבא שלי, או על אמא שלי, משהו שעשו לי עוול או משהו כזה, כי אני לא הייתי רוצה לפגוע בהם. זה לא פגע בו. סבבה, לא משנה, לא אמרתי ספציפית עלייך, אבל אני שואל ברצינות, במה זה תורם לבן אדם שמשתף 200 או 300 או חצי מיליון איש? האמת, לי זה היה ממש כמו פסיכולוג, נשבט. אז יש פסיכולוג אמיתי. כי אתה לא מכיר אותי, אבל אני בן אדם שמאוד אומר את האמת, ואני מאוד הולכת עם האמת שלו, ו... רגע, אלעד, אתה לא חושף שום דבר אישי ומשפחתי? אני את הכביסה המלוכלכת, מחבס בבית. אבל זה לא אותו דבר, אתה מגיע, ההורים שלך הם לא מוכרים, ההורים של לי זה משהו... לא מתיימר לדעת איך זה, בגלל זה אני שואל כדי לדעת. אני חבל, לא סיפרתי משהו שאנשים לא יודעים. אנשים לא היו פתאום בטלוויזיה, ראו את הקטע, אמרו, וואו, כן, אני בטח מדוע, אבל תגידי, אבא שלך, אייל, מה, הוא לא היה בשוק שסיפרת את זה? כאילו, את מבינה איך הוא קיבל את זה? לא, הוא לא היה בשוק. השחיל. הוא לא היה בשוק, גם אמרתי לו לפני שהתוכנית עלתה, אמרתי לו, אבא, תתכונן, זה הולך לעלות. מישהו מבינה בתוכן. זה הולך לעלות. לא, כי... איך הוא הגיע לזה? אני אגיד לך את האמת, אני כאילו, אחרי שזה קרה, שבכיתי והכל, ממש עשיתי מהטייק הזה, בוא נקרא לזה ככה, והיה לי כזה מועקה. מצד אחד, הקלה, מצד שני זה היה לי מועקה, אמרתי, אולי לא הייתי צריכה לעשות את זה, אבל פשוט זאת אני, כאילו, מה שאתם רואים שם... אם אני מחזיר אותך אחורה, את עושה את זה שוב? אני לא מצטערת על שום דבר. כן? כן. הם גם סוג של משפחה כזאת שהם אומרים הכל לכולם. אבל זה לא קטע, לא חיפשתי לפגוע במי. אתם רואים? אני לא אוהבת את המשחק. לא פגעת, לא פגעת. לא אוהבת את המשחק הזה בכלל. את יכולה להמשיך את המשפט. אז הזדמנות להגיד. אבל הוא קטע אותי. הזדמנות להגיד, אבא, אמא, רק שתדעו. לא, כי אני חשוב לי שידעו. כי הרבה, כמו שאלעד אומר, הרבה רשמו לי, קיבלתי הרבה טוקבקים על זה. הרבה מאוד. קיבלתי מצד אחד דברים מאוד מאוד טובים, שמצד אחד הפכתי להיות פתאום גורו לגירושים, שבנות וילדים שלחו לי הודעות שהם ממש משתפים את הסיפורים האישיים שלהם, או שיש את האלה של לי, אני לא מאמין שככה ירדת על אבא שלך במשך 7 דקות. אוקיי, לרדרנים, מוכנים לנושא האחרון שלנו להיום. שוט. פליטי הריאליטי חוזרים שוב ושוב ושוב לריאליטי. בשבוע שעבר ראינו את עדן אלנה, זוכת אקס פקטור, מגיעה לבמה של הכוכב הבא לאירוויזיון, וכמו גם לואי אלי, שהתפרסם במקור באייל גולן קורלה. במסע את האודישן לכוכב הבא עם השיר של אייל גולן. והם גם לא היחידים, גם טילטיל ולי גרינר ועוד רבים וטובים עוברים בין פורמט ריאליטי אחר לפורמט ריאליטי חדש. אז תגידו מה אתם אומרים, האם מדובר בעצלות של כוכבים שממשיכים מריאליטי לריאליטי, או שהם פשוט לא יודעים איך למנף את עצמם מחוץ לריאליטי? מדובר על רייטינג בטוח. רייטינג בטוח? כן, גם מכורים לזה, אני חושבת. את חושבת שהריאליטי ממכר את המשתתפים בו? אני אסביר לך מה קורה. את היית עושה גולסטריות 2, היית עושה ריאליטי אחר. לא, אני דווקא לא חושבת. את יודעת שאם את אומרת לי עכשיו, כן, סביר להניח שתקבלי שיחת טלפון אחרי הפרק, לי. אז יאללה. כן, דוד, זה יכול להגיד שאלך בא לי כאן אחלה גדול, למשל. זה תלוי. מה ממכר התחושה? מה שקורה, אתה נכנס לתוכנית ריאליטי, אתה מתפוצץ איזו תקופה של כמה חודשים, יש היי היי היי, ואז כאילו... כן. לא, אבל לא הייתם רוצים לראות פרצופים אחרים בריאליטי? דוד, מה שקורה היום... אני חושבת שה-VIP זה העונות הכי מעניינות שיש. אתה כבר מחובר לאנשים, אתה כבר מכיר אותם. כשבאים אנשים חדשים, אז לוקח לך זמן עד שאתה מכיר, עד שאתה מתחבר. ואתם הייתם עושים ריאליטי ביחד שניכם? האמת שהציעו לנו... מה הציעו לכם? כל מיני... לא, אי אפשר להגיד שהציעו לכם פה בקבינט ולא לספר. אנחנו לא יכולים להיכנס לשם, כי אני יש לי בעיה מאוד קשה עם להפסיד, אני גם בוכה וגם בוכה. יש לו גם בעיית ריאליטי. אז כנראה מדובר בריאליטי של תחרות. מאוד תחרותי. הוא תחרותי, אסור לראות אותו. אוקיי, אז למה לא עשיתם את הריאליטי בסוף? כי פחדנו לצאת לא טוב מול הקהל שאוהב אותנו, לאכזב אותו. כלומר, יש מצב שאתה חושב שהריאליטי הוא לאו דווקא ריאליטי. אלא גם מאמין כאילו לעשות את הדרך מההתחלה ולעלות לאט לאט לשלבים. טוב, אז רגע, רק אן זיווין נשארה. תגידי, אן, את היית עושה עוד ריאליטי חוץ לנו עוד מיליון? כן, אבל אני פשוט חושבת שהסיבה לזה שמשתמשים בשחקנים מוכרים כביכול זה בגלל שיש כל כך הרבה תוכניות ריאליטי היום, זה כבר לא כמו פעם, יש כל כך הרבה שחקנים שנכנסים לתעשייה, אנשים כבר משתעממים. הם רוצים לראות את הדמות המוכרת הזאת שהם כבר התחברו אליה, שהם מכירים אותה. לי, את נהנית לראות כוכבי ריאליטי שהם כאילו אותה, חוזרים על עצמם וכאלה? או שדי? תלוי מי. אותי זה משעמם קצת. תלוי דוגמה של מי כן?
נגיד טילטיל אני מאוד אוהבת. אוקיי, ואת מי את לא אוהבת? זהו, המשחק שלי לא טוב. עכשיו זה בא לך בטוב. לא, אבל זה יצא לך טוב, את מי את אוהבת כך, את מי את אוהבת? רנים, זה הכל היום, הייתם חדים ומצוינים כצפוי, נתראה בפרק הבא שלנו ביום שני, אל תשכחו בינתיים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון, תגידו ביי יוש. ביי. תגידו אפשר את אופי? איך היא מחליקה?